ברוכים הבאים לסרטון שלנו, איך למלא את טופס בקשת ההלוואה. הוא לא יהיה משעשע כמו סרטון של חתול שנוסע על סקטבורד, אבל הוא מלא במידע חשוב ומועיל למילוי הטופס. בואו נתחיל. בסעיף 1 נבקש מכם למלא פרטים כלליים על החברה. תחומי עיסוק, ספקים, לקוחות, מעט על ההיסטוריה של החברה ופירוט פרויקטים עתידיים. עד כאן פיס אוף קייק, לא? סעיף 2, השוק שבו אתם פועלים. מי המתחרים שלכם ומהם המוצרים השולטים בשוק. סעיף 3, מהו סכום ההלוואה שאתם מבקשים ומה אתם מתכוונים לעשות בכסף. לא מסובך, נכון? סעיפים 4 ו-5, המצב הפיננסי הנוכחי של החברה. מאזנים, רווח והפסד, הלוואות, חובות ופירוט ההוצאות השוטפות שלכם. פשוט לעבור על הדוחות הכספיים שלכם ולהעתיק את הנתונים. בסעיף 6 נבקש מכם להביט קדימה אל העתיד ולהגדיר את התחזיות הפיננסיות שלכם לאחר שתקבלו את ההלוואה. אם אתם מעוניינים בייעוץ בבניית התוכנית העסקית, תוכלו תמיד לפנות אלינו דרך אתר האינטרנט שלנו. אנחנו כבר מסיימים. סעיף 7 כולל כמה הצהרות, אישורים וחתימות, וזהו. אז קדימה, למלא את הטופס ולשלוח. שיהיה בהצלחה.